שלום לכולם. אנחנו רוצים בכמה דקות הקרובות לנסות להסביר מושג שנמצא במצב של בלבול מוחלט בתודעת הציבור, וזה המושג שנקרא פירוש או פירושים. פירוש לתורה, פירושים לתורה. כולם שמרו על פירוש רש"י ועל פירוש הרמב"ן ועל פירוש אבן עזרא, ואז מתעוררת או יכולה להתעורר איזושהי שאלה, אם הם פרשו, למה שאני לא אפרש? מה התובנות שלי מספיקות או לגיטימיות לפחות ביחס אליי? אז אני רוצה להסביר ולעשות מהפכה מוחלטת בכל התובנות שיש לנו במה זה פירוש. כשאנחנו מדברים על התורה, על תורת השם, התורה היא תורת השם, תורת השם תמימה משיבת נפש, תורת השם, התורה היא תורת השם. וכשהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, כאשר פירוש המילה תורה זה הוראות, אני מתייחס רגע לרובד המצוות בתורה. הוראות, מה לעשות, מה ראוי לעשות, מה לא לעשות, איך לעשות. אז הקדוש ברוך הוא נתן הנחיה, והמטרה היא שאנחנו נעשה מה שצריך לעשות. עכשיו, בתוך התורה אין הסבר. כל משפט, כל מצווה בתורה, אין מצווה אחת בתורה שרק מתוך מה שכתוב אתה יכול להבין חד משמעית מה, איך לבצע את זה. ואז יכול מישהו לבוא ולהגיד, שמע, אני מבין את זה כך, ואחר מבין את זה כך, ואחרים מבינים את זה, כל אחד יבין את זה אחרת. אנחנו צריכים לעשות הבחנה מאוד מאוד חשובה ויסודית בין הבנת הקורא לכוונת הכותב. הבנת הקורא היא ההבנה הסובייקטיבית של המתבונן. כוונת הכותב היא מה התכוון מי שכתב. כשאנחנו מדברים על תורת השם, אנחנו מדברים על ההנחיות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אז מה שאנחנו צריכים זה להבין למה הוא התכוון, לא מה אנחנו רואים בדבר. כי יכול להיות שאנחנו רואים בכלל דברים שלא התכוון אליהם כלל ועיקר, ואז אנחנו לא מקיימים או לא עושים את מה שבאמת הוא מבקש מאיתנו לעשות. לכן צריך להבין שההסבר לדבר, ההסבר לכל דבר כתוב, ההסבר הלגיטימי היחיד הוא כוונת הכותב ולא הבנת הקורא. שהרי אם ניקח איזשהו טקסט, ניקח אפילו תנ"ך, ספר מאוד פופולרי, ניקח תנ"ך. נחלק אותו, נבקש מקבוצה של 50 אנשים, שכולם משכילים, יודעי ספר, מבינים את השפה, לבחור איזשהו פרק שירצו מתוך התנ"ך, לקרוא את הפרק, ולאחר מכן להגיע ולהסביר מה הפרק אומר. אם נבקש מ-50 איש לעשות את אותו דבר, כמה פירושים נקבל? 50. כל אחד יש לו את צורת ההסתכלות שלו, צורת ההבנה שלו. מה יקרה אם אני אצליח ליצור קשר עם הכותב עצמו? עכשיו, בואו, הדברים נעשו בקשרים לא של התורה ולא התנ"ך, כן? ניתוח של יצירות ספרותיות, של משוררים ושל סופרים. אז פעמים רבות, תפקידו של מי שמלמד ספרות, זה להסביר למה התכוון המשורר. עכשיו, אפשר להסביר הסברים נפלאים. אם יצא להשיג את המשורר עצמו, את הסופר עצמו, את מי שכתב את הדברים, ולשאול אותו למה הוא התכוון, ממש לא בהכרח, והרבה מאוד פעמים יהיה מצב שהוא יאמר, שמע, הסבר שאתה מסביר הוא הסבר נפלא, אבל כשאני כתבתי את הדברים לא התכוונתי לאף מילה מכל הדברים היפים שאתה כותב. אני התכוונתי לדברים אחרים. ולכן צריך להבין שביהדות, שזה מאוד קריטי להבין מה באמת היא האמת, כי אנחנו מדברים פה על האמת, על האמת המוחלטת. שום דבר פחות ממה התכוון אלוקים לא רלוונטי. ולכן, בואו נסביר באמת לעומק את המושג שנקרא פירוש. יש מפתח מאוד מרתק בלשון הקודש. לכל מילה, לכל מושג, יש שורש. השורש של המילה פירוש זה האותיות פי, רש ושין. זה השורש. בהטייה, יש מילים שונות שיוצאות. מזה למשל המילה לפרוש או לפרוס. לפרוש, זאת אומרת, מישהו שהיה באיזשהו מקום ופרש ממנו. ההבנה של ההטיות השונות דרך השורש תעזור לנו להבין נכון מה זה פירוש. אז בואו נראה. נניח שבחדר מסוים יושבת קבוצה של 10 אנשים. כאשר במבנה כולו יש 200 איש. מתוכם 10 אנשים יושבים בתוך חדר מסוים. בהפסקה, 8 מתוך ה10 יצאו החוצה, נשארו 2. עכשיו, אנחנו רגע ננסה להתבונן בקבוצה שנמצאת מחוץ לחדר ברגע זה. נשארו 2 בתוך החדר. יש 2 מחוץ לחדר. כל
אלה שלא נמצאים בחדר ברגע זה לא נמצאים כאן. אבל לא על כל הקבוצה של אלה שלא נמצאים בחדר נוכל לומר שהם פרשו מכאן. מי שהיה פה ויצא פרש. מי שלא היה מעולם לא פרש, הוא פשוט מעולם לא היה פה. וזה באמת ההבדל הגדול בהבנה האמיתית של המושג שנקרא פירוש. פירוש זה לפרוש, ולפרוש זה לפרוש מבפנים החוצה. ולכן רק בעל הדבר, מי שכותב את האינפורמציה, נגיד מי שכותב מכתב עם 10 שורות, אני אתן את המכתב הזה ל10 אנשים, ובקש מהם להבין או להסביר מה כתוב שם. אם הם לא דיברו עם בעל הדבר בעצמו, עם מי שכתב את הדבר, הם ילבישו את הרעיונות שלהם מבחוץ על הטקסט. ויכול להיות שזה יצא מאוד יפה, אבל זה לא פירוש. כי פירוש זה רק מה שפורש מבפנים החוצה. ולכן הפירוש היחידי הלגיטימי הוא של בעל הדברים עצמו. שלפני שכתב והוציא את הדברים מן הכוח אל הפועל, הם היו אצלו בפנימיות, במחשבה. הוא הוציא אותם החוצה בדרך הכתיבה. ולכן הפירוש היחיד הלגיטימי הוא הפירוש של בעל הדבר בעצמו. מי שמבין את הדבר הזה יכול להבין שבעצם ביהדות אין לנו פירושים. אין שום פירוש לגיטימי לתורה. הפירוש היחיד הוא כוונת בעל הדבר. ואם תשאלו איפה נמצא הפירוש הזה, הרי בתורה יש לנו את התורה שבכתב. התשובה, יש דבר שנקרא תורה שבעל פה. והתורה שבעל פה היא ההסבר שנתן בעל הדברים עצמו, הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, על כל מצווה ומצווה. כשהוא נתן לו את המצווה, הוא אמר לו, תראה, את החלק הזה בבוא הזמן אתה תכתוב. את הפרטים אני מוסר לך בעל פה. וכך הפרטים עוברים מדור לדור. משה קיבל תורה מסיני, הוא שרה ליהושע ויהושע לזקנים וכן הלאה. עד שברבות הזמן הדברים נכתבו, דברי התורה שבעל פה, שעברו בעל פה, נכתבו בגלל כורח המציאות, בגלל שנוצר מצב של שכחה, גלות, מצב שחלילה הדברים ישכחו. לכן אז הדברים עלו על הכתב. כל מה שרשי מפרש על החומש, על התנך, הרמב"ן ואחרים, מי שלא מכיר את רשי חושב, רשי קם בבוקר, החליט למציא משהו והלביש את זה על הטקסט. ולכן כמו שלרשי מותר גם לי מותר ולכל אדם אחר מותר. צריך להבין, מי שמכיר ויודע את רשי, יודע שלכל דבר ברשי יש מקור. והמקור הוא מקור קדום יותר לרשי. רשי חי לפני 900 שנה, הוא תמיד מצטט את המשנה, את המדרש, את התלמוד שהיו מאות שנים לפניו. וגם הם כאמור, הם אינם המצאה של חלילה של התנאים והמוראים שישבו באותה תקופה, אלא התנאים והמוראים הם התחנה האחרונה בתוך השושלת של משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע וכו' וכו'. עכשיו, בתוך הפירושים, הואיל והפירוש שניתן למשה בסיני הוא פירוש של האלוקים בעצמו. והואיל והתורה זה ספר מאוד מאוד מתוחכם, הוא כולל רבדים שונים, למשל, פשט, רמז, דרש וסוד, וגם אספקטים שונים בתוך הפשט. אז מה שקורה כשיש מחלוקת למשל בפירוש פסוק, בין רשי לבין הרמב"ן, זה שם דוגמה, כן? זה לא שאחד מהם ימציא משהו והשני אומר, המצאת, אני ממציא משהו אחר, אלא כל האינפורמציה הזאת, גם רשי וגם הרמב"ן, לפני שניגשו לכתוב את פירושן לתורה, ידעו את כל המדרשים ואת כל דברי חז"ל שקדמו. וכל אחד מהם, לפי האישיות שלו, הדגיש אספקט אחר של הדברים שנמסרו והופיעו כבר במדרשים הקדומים. אין להם איזה דבר שהם ממציאים. זהו הפירוש, ולכן הפירוש הזה הוא פירוש אמיתי, כי הוא פורש מבפנים, הוא כוונת הכותב, הוא הדברים שהקדוש ברוך הוא הכתיב למשה בסיני והעביר אותם מדור לדור. זה בקצרה על קצה המזלג, כמובן שמי שירצה יותר הרחבה בהבנת מושגי היסוד, בהבנת עניין התורה, התורה שבכתב התורה שבעל פה, יש שיעורים והרצאות בעניין הזה, אבל במסגרת הזאת זה מה שאפשר. תודה.